50 שנה ואת כל כך מקסימה, אמא מהממת לארבע בנות מתוקות, עורכת דין, לשם הכל נדירה, חדה, נבונה ומלאת חמלה. את רזה כל כך לובשת, רק אקסטרה שמאל, אוכל אצלך לא חובה, רק כמה ביסית אני מספיקים לשבוע. אבל כשאת ניגשת לתבנית מתוקה, יש לך קסם בידיים, וכל עוגה היא ברכה. ואמנם איתי לומר שתיכנסי למטבח, הוא יודע שאחרי כל עוגה לבלגן עצום נרווחה. אבל את אביבית פועלת מהלב, בלי שיקול ובלי חוקים, אלא רק לפי מה שנכון לך מבפנים. שערך לבן ולא נוגע בו צבע, טבעי זה עצות, לא סתם השקפה. את אמיתית בלי מסכות, בלי מילים מיותרות, חיה באור וכנות ובכוונות טהורות. במיליון כואבות את רשומה בלי סוף, הודעות לא נקראות זה לסוף. אבל איכשהו את תמיד יודעת מה קורה, גם בלי לקרוא, כי את מעודכנת באופן אישי בפרטים. אבל ככה נכונה, כי כזאת כי כזאת את אהובה, וכל עוגה היא ברכה. אביבית אהובה, שתמשיכי לפרוח בביטחון, באהבה, שתשאפי, תאהבי, תתעופי, ושתמיד תפעלי רק מהלב בדרכך הנכונה, כי כזאת את אהובה.